שלום וברכה לכולם, שלום לברום. שלום ובשלם. מה שלומכם בימים אלו? ברוך השם, מצפים לישועת השם ביחד עם כל כלל ישראל. ישועת השם כערף עין. מצפים במיוחד, כן. אנחנו כבר ממש בתוך חודש כסלו, ובעזרת השם, האור של חנוכה ישפיע ויתגלה עלינו, וישפיע שפע, שפע של טוב. בעזרת השם, בעזרת השם, בקרוב ממש. אמן. פרשת ויצר, אברום, הרי לבן משקר את יעקב. לבן הארמי. נתחיל עם דבר תוירה, כן? משקר את יעקב. זה סתם, לפני שאנחנו אומרים את החידה, לפני שאנחנו אומרים את החידה הידועה. הידועה. אז אפשר ככה עוד ככה לזרוק פנינה של חידה לשולחן שבת. איזה צבעים נכתבו בתורה, אבל לא בתור צבע. כשהדוגמה הראשונה זה לבן, לבן הארמי. יש עוד הרבה, יש עוד הרבה, בבוי ירוק ירק בפניהו, שבוע שעבר, מן הודו מהודו עם הזה, ששם זה לא הכוונה לצבע, אלא לעדשים אדומות, יש זרענו כספנו הרבה כחול, יש כזוב וכסף ונחוישס, לא בתור צבע, אלא בתור מתכת, ויש עוד ועוד ועוד. וזה אחרי החידה, תגיד לנו עוד כל מיני רעיונות. וזה חוץ מהחידה שכבר נאמר אותה, אחרי הדבר תוירו שלכם. יפה. שאל הגאון ברוך מרדכי זרחי זצ"ל, יעקב אבינו, הרי כוחו היה גדול מאוד. כמו שאומרים בפרשה עם את האבן, ותוך שנייה כמו פקק, כמו שמציא פקק קטן, ומשהו שכל הרועים חיכו הרי, שלא היה להם כוח לעשות את זה רק ביחד. לא מנוע רמי משקר אותו, מרמה אותו, עושה לו בלגן. למה הוא לא תפס אותו בזה ערב אחד? ירים אותו באוויר. אם לא במוח אז בכוח, מה שאומרים. הוא אומר לו, תקשיב, לא בוא. או שאתה נרגע, או שאנחנו נפעל בצורה שתבין. כן, אם זה השיטה שאתה רוצה, אז אנחנו אפשר לפעול בשיטה. ואז לא, היה כעלי נידף, היה כבר מפחד מכל קיצור, להתעסק עם יעקב אבינו. למה הוא לא עשה את זה? הסביר הגאון ברוך מרדכי, שיעקב אבינו הרי למד אצל שם בעבר, ובסמדר של שם בעבר 14 שנה, מה זה שהוא למד? הוא שיבר את כל הכוח שלו, את כל המידות. המידות שלו, כן? הוא הרי נראית שהוא רצה ללכת לאכול, רצה ללכת לישון, שום דבר. שיבר את המידות שלו והכל ישב ולמד 14 שנים. מה זה גם לא ראה תנומה לעיניו? שהוא לא ישן בכלל, כן? אלא כאילו אלא מתי שהוא נרדם, הוא נפל על הסטנדר, הוא נרדם, זה לא שהוא לא נרדם בכלל. נלחם נגד הרצונות של הגוף. ממש ככה. אז יעקב אבינו ראה עכשיו בסיפור של לבן, שיש לו עוד הזדמנות לשבור את המידות, את הבנודום לחברוי, איך להתנהג לשני בבנודום לחבר, אפילו שהוא שקרן ורמי ומשקר אותו כל דבר. בכל אופן, אני אנסה ללכת איתו בדרך הישר, אני אנסה ללכת ככה, אני אנסה לעשות ככה, ולא להקם את מידותיו גם כלפי אחד רמאי כמו לבן הארמי. זה קצת מזכיר על שבוע שעבר, שואלים יעקב מתחפש לאיזו מלביש את הבגדים שלו, נו ומה את הכל, צריך להיות עקבי, אי אפשר להתחפש לבבא מקובל ולאכול גפילטה פיש. אז אם הוא התחפש בידיים הבגדים שלו, אז גם את הכל הוא צריך לעשות כמו. אז יש כל מיני הסברים, יש הסבר מעניין של אבי סלוי כמדומני, שאומר עשו ויצחוק אמרו, עשו אמר יצחוק, בטח יעקב ישמע מזה וירוצה לגנוב את הברכות. אז הוא יחכה אותי ויעשה את הקול שלי. אז הוא סיכם איתו שהוא עושה את הקול של יעקב. איי איי איי. אבל אני שמעתי הסבר נפלא שיעקב אמר, אם גם את הקול צריך לשנות כמו לעשו, אז כבר לא שווה הברכות. אם עד כדי כך להידמות לעשו, אז זה כבר לא כדאי. איי איי איי. איי איי, מדהים. סיפר ברוך מרדכי סיפור שהוא היה הוא היה רם בישיבת חברון. חברון הייתה פעם בגאולה. והוא היה גר ליד הישיבה. הוא למד באמצע הלילה, ופתאום הוא שם לב שנגמר לו הסיגריות. פעם זה היה מאוד מאוד מקובל, שכולם היו מעשנים והכל, היה מאוד מאוד מקובל. וגם בגלל הרעב, וגם בגלל הערנות, שזה היה המורך. מחזיק את האדם ער יותר. אז הוא למד באמצע הלילה, פתאום שם לב שנגמר לו הסיגריות. טוב, מה עושים? אין סיגריות, אין כלום. אז הוא ידע שברחוב יפו יש חנות פתוחה, והוא אמר לי, לרשם נקנית חבילת סיגריות.
חוף גאולה, הרי גאולה זה ממש ליד כיכר השבת, עולים למעלה את העלייה, לוקח איזה 10 דקות, משהו כזה, הליכה. הלך, אם חושבים בלימוד זה הרבה יותר מהר מסתומך. כן, וקנה חבילת סיגרות בחזר, אז בדרך הוא חשב לעצמו, אמר, איך זה קרה לי כזה דבר? מסיגריות הפסקתי את הלימוד שלי ועזבתי את הלימוד שלי, יכול להיות, בוודאי כמו שהרב אברהם אומר שעדיין חשב בלימוד, אבל בכל אופן, עזבתי את הגמורה בשביל... זה לא כמו לשב את הבית סמדרש. בשביל ללכת להביא סיגריות, והוא החליט באותו רגע שהוא מפסיק לעשן. ובבוקר הוא מספר לאשתו, בוקר טוב, תדעי לך שהפסקתי לעשן. אשתו אמרה, נו, לו יהיה כן, היא לא חשבה בכלל שיהיה סיכוי. הסיגריות זה הדבר שהיה חלק מהחיים שלי, של כמעט כולם. אבל מאז עמד על הניסיון, לא ישן יותר שום סיגריות. החלטה אחת, החלטה של רגע, החלטה חזקה. לא ישן יותר. זה הוא יחזיק. זה לשבור את המידות. לעניין הזה של שבירת המידות, גם אמר מיכל זילבר שליטה, שהיום העבודה הכי קשה של הדור, של בן אדם בדור, זה מה? זה לשבור את המידות שלו. אדם... רוצה לסיים שס, רוצה לגמור לי על שס שלם, לדעת שס. כמה הוא צריך להתאמץ, כמה מידות הוא צריך לשבור כדי לסיים את השס. אדם, כאילו, זה העבודה של הדור, זה לשבור את מידותיו. הוא סיפר סיפור על פעם על מישהו שהיה לו הרבה סוכר. הוא הולך לרופא, רופא אומר לו, תתחיל לקחת. המתוק. את הכדור הזה, ואת הכדור הזה, ואת הכדור הזה, ואת הכדור הזה. אמר לו, הרופא, אפשר בלי כדורים? אמר לו, כן, אם תתחיל לעשות כושר, אם תעשה ככה, אם תלך, אם תפסיק לאכול, את כל הסוכרים שאתה אוכל, יש סיכוי, אבל אני יכול לשים על כף יד אחת את האנשים שהצליחו, אני לא חושב שיש סיכוי. טוב, הוא החליט שהוא שובר את העמידות שלו, ועשה שינוי, שינוי בהכל, בסוכר, בהכל. חוזר לרופא אחרי כמה חודשים, רופא בודק אותו, אמר לו, רואים שלא הפסקת לקחת את הכדורים? בוא נגיד לרופא את האמת, לא היה יום אחד שלקחתי כדור אחד. רופא התפעל וקם ממקומו, הלך ולחץ את ידיו על ההצלחה הגדולה, שהצליח לשבור את מידותיו. הלב שמחה פעם, למישהו שהיה ככה ברוך השם הרבה בעל בשר, אז הוא אומר לו, כתוב, ואם בגבורות 80 שנה, אם בגבורות שברוך השם כבר מעל 80, אז זה זמן למה? לכבוש את היצר, להתחיל להיות עץ. אולי ניקח את זה לתשומת לב. בעזרת השם, בעזרת השם. ואנחנו עכשיו נגיד את החידה קצת באיחור. כן, אבל כולם חיכו עד עכשיו. אבל בסוף היא מגיעה. אנחנו יודעים, פרשת והיצר, יש לנו את לובון הרמי. הרמי, נכון? הרמי, הרמי. הרמי, אותיות של רמי. דרך אגב, מסופר שהאלשיך, בית הכנסת של האריזה, לא היה מוסר שם דרשה, האריזה, לבית יוסף, הוא בית הכנסת, והאלשיך בפרשה הזאת, אז הוא מנה את ה... כתוב 10 תמונים, 100 פעמים שהוא החליף לו. אז האלשיך מנה את כל הרמאויות. פתאום ראו את האריזה לצוחק. אז שאלו אותו אחרי זה למה הוא צחק, אז הוא אמר שפמליה של מעלה יורדת לשמוע את הדרשה של האלשיך הקדוש. זה אחד מאלה שלשמותיהם צורף המילה קדוש, אריזה לקדוש, האלשיך הקדוש, רוחיים הקדוש, ועוד. אז הוא אמר שפמליה של מעלה ירדה לשמוע את הדרשה של האלשיך, והביאו לכבוד פס בעצה, הביאו איתם אורח, לבון הרמי. הרמי, כן. לבון הרמי. ו... כשאלשיך אמר את כל הרמות של לובון, אז על רמות אחת אמר לובון, על זה לא חשבתי. בכל אופן, אז החידה היא, אנחנו יודעים שהמילה מר, זה חשוב, כן? כן, יש בגמור הרבה פעמים מר, שאומרים לו מר, עומר מר וכו', מר זה חשוב. יש אחד ההסברים למה למר חשבן, קוראים מר חשבן, בגלל שהוא חשוב, שהוא ליד תשרי. אז החידה היא איפה אנחנו רואים בגמורה של האדם רמאי, קוראים מר. שולם, אתם יודעים את כל השס, במרחבי השס. אדם רמאי? שלרמאי הגמורה קוראת מר. פונה עליו, פשפוני שמגדירים אותו כמר. זה החידה, בסוף התוכנית בדוד השם נגיד את התשובה. רב שולם, לא לגלות. כן, כן, מתאמץ.
יש פה בהלקרשה בהסדורים נפלאים מהאדמו"ר מתודס מוישה. הוא מדבר על הימים האלה, ימים קשים, עם ישראל מחכה לבשורות טובות. אנחנו יודעים שהכל מכוון בהשגוח הפרוטיס, וקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, ולא סתם מנהל אלא בחן, בחסד וברחמים. אבל היצר הרע גם רוצה את העבודה שלו לעשות פה. ומה הוא עושה? הוא מקרר אותנו על ידי זה ששוכחים מהשגוח הפרוטיס, ואומרים, הצבא צריך לעשות ככה, וצריך לפוצץ ככה, ופצצות כאלה, ובונקרים, מכניסים פה את כל הדברים שההפך מהשגוח הפרוטיס, ההפך מזה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, שוכחים את זה. הוא אומר, וזה הניסיון שלנו בימים האלה, עד הרבה, שהקדוש ברוך הוא מנהל פה את כל העניינים. הוא מספר שהוא הכיר איזה יהודי פולני, ניצול שואה, אלתר שולם מרק. אותו אחד סיפר לו שלקראת סוף המלחמה שהרוסים רדפו וזינבו בגרמנים, אז הגרמנים ברחו, והם לקחו איתם את היהודים. חלקם לקחו את היהודים. הוא אומר, מה שגרם לנו, שהיינו צריכים לרוץ איתם בכסף שלהם. הוא אומר, ואפילו היו ימים שלא ישן, הוא אומר, פעם אחת הוא לא ישן 4 ו-5 לילות. הוא אומר, אנשים לא מאמינים לי. למה לא מאמינים לי? כי הגמור אומר, שמי שנשבע שהוא לא ישן 3 לילות, אז מלכים אותו, ומיד הוא הולך לישון, כי אי אפשר. אז הוא שאל אותו, איך זה יכול להיות באמת? אז האדמו"ר מתודס מוישה סיפר שעניתי לו 2 תשובות. אחד בדרך החידוד, והלוצה, ועוד איזה הסבר. הוא אמר לו שיש מחלוקת בגמור בין רב לשמואל, האם חלב קר שנשפך על בשר חם, האם הבשר מחמם את החלב, ואז אסור באכילה, תתוי גובר, התחתון גובר, או לא גובר, והחלב הקר קירר את הבשר, מאלי זה לא יתבשל. שואל הפרימגודים, איזה מין מחלוקת? תנו לי טבח גוי, כמו שבהרבה מקומות הגמור, הפויסקי מביאים לעשות ככה, והוא יגיד מה אתה. אז עונה הפרימגודים, למה אפשר? כי הגוי יגיד, מה שעכשיו, שככה זה ברוב במקרים, אנחנו רוצים לדעת כל פעם ופעם, בדיוק מה המצב. אז לכן זה לא יכול לעזור לגוי, אי אפשר לבטור פסק הלוכל להכריע כזאת מחלוקת. אמר לו, אדמו"ר מתודס מוישה, הגמור אומרת שבדרך כלל, 3 ימים אי אפשר לישון, אי אפשר בלי לישון. אבל יש פעמים שיוצא מן הכלל. וזה מה שהיה אצלך. זה אמר לו, בחדוש זה ככה. אבל הוא אמר שההסבר האמיתי הוא, אדם יכול לישון 3 לילות, לא לישון, מי שנגזר עליו שהוא יחיה, הוא יישאר בחיים. ומי שנגזר עליו להפך, אז להפך, רחמנא ליצלן. הוא מספר שהוא שמע מאחד שמכיר את בעלי המייסה, על האסון הנורא שהיה בשמחסטוירה, באותו מקום שהיו שם הרבה צעירים שעוד לא זכו, באותו יום לשמור תורה ומצוות. היו שם 2 בחורים, שכשהתחילו היריות וכל הדברים הנוראים סביבם קרו, אז הם אמרו, הם מקבלים על עצמם לשמור שבת. הם עוד לא התחילו לשמור שבת, הם קיבלו על עצמם. וכבר הישועה הגיעה, אומר, המחבלים התקרבו אליהם, ורצו לעשות מה שעשו שם להרבה, ואמרו להם, תלכו מכו, תסתלקו מפה, אתם לא שייכים לפה. וואי. ככה המחבלים אמרו להם. אז מה הפשט? נגזר עליהם לחיות, בגלל מה שהם קיבלו על עצמם, או מי יודע, החשבונות של הקדוש ברוך הוא. נגזר עליהם לחיות, אז זה מה שקרה איתם. אז זה מה שקרה, גם מבחינה של עיני בשר ודם, לא היה לזה שום היגיון שזה מה שיקרה. שמתקרבים אליהם עם כלי נשק ולא הורגים אותם. והוא ממשיך ומספר אומר, אני אגיד לכם גם בדידי אבו עובדה, אומר, באותם ימים, מיד אחרי שמחסטור, היה פחד גדול בכל ארץ ישראל, ושמו שומרים בהרבה בתי מדרוש ובתי כנסיות. אז אומר, הבית מדרש שהוא קבוע לומד, היה סגור. אז הוא הלך לאיזו ישיבה שם באזור, שהוא מכיר אותו, ומדי פעם הוא מגיע לשם. היה שם שומר. השומר אמר לו, אתה לא מפה, אני לא מכניס אותך. הוא אמר לו, אני מכיר פה את הראש ישיבה, את המשגיח, את הרמים. לא הסכים. אחרי תחמונים, הוא הסכים להכניס אותו לאיזה חדר, בנפרד. כך הוא אומר, הוא הציץ עליי, הסתכל עליי, ראה את הזקן, כאילו חשוד, לראות שהוא לא משתולל. מה פתאום הוא חשב שאני חשוד, אבל זה מה שהוא החליט. ואחרי שאמרתי לו את השמות שמה, הוא הסכים אבל גם לא להכניס להיכנס לו בסמדרש, לא לסכן את כולם, אלא רק עד שהוא יקבל אישור מהראשי שמכירים אותו ושזה בסדר.
ובינתיים הוא שם אותו בחדר צדדי ללמוד, וכל כמה דקות הוא אומר, הוא עבר שם והסתכל עליי לראות שאני חס ושולם, לא מסכן את הציבור. אז הוא אומר, שהוא לקח את המוסר אסקל גדול מזה, הוא אומר, בשמיים לא מסתכלים עליך, אם יש לה, על, הזקן, על גודל של הזקן, על האורך של הפאות, מסתכלים מה יש בלב. השם יראה ללבב. אתה חושב שאתה שומר שבת, אולי אתה יכול לשמור יותר שבת, אולי אתה צריך לשמור יותר שבת, ולעומת זאת אחד, שלא נראה שומר שבת, ולא שומר שבת, אבל הוא קיבל על עצמו לשמור שבת, לשמור כמה נחת רוח הוא עשה להשם, וזה גרם לו להינצל. מדהים, מדהים. טוב, רב אברום, מה עם החידה? עם ישראל מחכה. אז שאלנו בחידה איפה מוזכר לשון תואר מר על רמאי. אז הגמור, יש את הגמור המפורסמת על שתיים שהפקידו, אחד מנה ואחד 200, אצל שומר, ובאים לקחת שתיהם, כל אחד אומר שלי ה-200, אז הגמור אומרת שישאירו, אז יש מחלוקת, האם הכל משאירים אצלו, או שנותנים 100 לכל אחד מנה. והגמור שם דנה, ואומרת הגמור, הרי בוודאי, מונה אי כלמר, ומונה אי כלמר. יש מנה להו ומנה להו. אחד מהאור, רב שלם כאמור, הוא רמאי. ואיך הגמור מכנה אותו? מונה אי כלמר, ומונה אי כלמר. אז גורם שגם רמאי יכול לקבל תואר של מר. אבל זה מאוד מר שקוראים לו מר באותו מקרה. שכוח הבבום, שנשמע בסויבס. שבס, בסויבס, טויבס, חנוכה. חנוכה, בסד השם. האור של חנוכה הוא נוצץ רבי סי. אומי. ישועות, שפע ישועות ובשורות עובדות לכל עם ישראל. אומי, שבס.